המצב בני אנוש. או, יש אופציה כזאת. מה למדנו היום? היה אחד, קראו לו סיקסטוס. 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 שישיסט. עכשיו סיקסטוס הוא היה אפיפיור. וקראו לו סיקסטוס השני. עכשיו, כנראה שהיו כמה סיקסטוסים. היה סיקסטוס אחד, סיקסטוס שתיים, סיקסטוס שלוש. היה סדרה. אבל הוא קראו לו סיקסטוס השני. עכשיו, אחת הסיבות שתמיד התבלבלתי איתו, זה קראו לו סיקסטוס. זה נשמע לי כמו השישי. אבל הוא כנראה סיקסטוס שם. זה כמו... יש את הבדיחה הזאת. אלה שהגיעו ליוון, אמרו לו, מה כל מילה שאתה רוצה להגיד, תגיד בסוף סוס, אוס, וככה תוכל לדבר. אז הוא בא למלצר ואמר לו, מה אתה רוצה לאכול? הוא אמר לו, קבטוסטוס, או צ'יפסטוס. ואז מסתבר שהמלצר היה מישראל, ואז הוא אמר להם, שאם הוא לא מבין אותם, הם לא מקבלים פה כלום. היה בדיחה, לא משנה. העניין אבל הסיקסטוס. סיקסטוס השני. ומי שבא אחריו היה יוליוס השני. רגע, עכשיו התבלבלתי, סיקסטוס? סליחה, סיקסטוס היה סיקסטוס הרביעי. מחילה. גם אני התבלבלתי. סיקסטוס היה סיקסטוס הרביעי, ויוליוס היה יוליוס השני. עכשיו, מה הקטע שלהם? סיקסטוס הרביעי. הוא זה שציווה לבנות את מה שהיום מכירים בתור הקפלה הסיסטינית, אוקיי? אחריו בא יוליוס השני, ויוליוס השני הכריח, ציווה, whatever, את מיכלאנג'לו, בונורוטי, מי שטען שהוא פסל ולא צייר, לצייר את הקפלה הסיסטינית במשך 3 שנים, אחרי זה הייתה עוד איזו הפסקה של איזה 20 שנה, ואז הוא המשיך לצייר את הקיר של יום הדין. אני חושב 20 שנה. וחשבתי מה למדתי מזה, שלפעמים בחיים אנחנו מוכרחים לעשות דברים בניגוד לרצוננו, אבל איכשהו זה מה שמוצאים איתנו את הבסט. אני חושב שהקפלה הסיסטינית נחשבת לאחד מה... פלאים של העולם. זהו, זה היה תקציר על סיקסטוס הרביעי ויוליוס השני. אחד בנה את הקפלה והשני ציווה לצייר את הקפלה הסיסטינית דור אחרי זה. ועל זה אומרים, רגע, לפני שאני אגיד מה אומרים על זה, מכירים את אלה שהולכים עם החולצות של BGU, בן גוריון יוניברסיטי? חשבתי אם ישנו את זה ל-BGO, אוניברסיטת BGO, זה יהיה קצת יותר מגניב מאשר BGU. כאילו BG אתה, זה BGO, BGO מה קורה? מה זה אסוציאציות של הראש הקודח שלי? אז בשורות טובות. אני מחזיר את השידור לעמדת השיגור. Oh yeah.